הלהקה הבאה נושאת שם מעט מסתורי, ואני שרגיל להקות, כפי שדיברתי בהתחלה, כמו גשר הירקון וטריו ערבה וכן הלאה. עוד לא התרגלת? לא, שתוק רגע. נקראת איפה... מה שתוק? איפה הילד? מה אתה תיכנס, נו? יום שלם מגיש להקות מוזרות, אתה פתאום נזכר בלהקת הנחל? אפשר? זה לא הגיוני מה שאתה אומר. אוקיי. הלהקה הבאה נקראת בשם מעט מסתורי. אבל אני שמורגל הייתי אומר... לא, עכשיו בלבלת אותי. ארבע. שתוק. והלהקה הבאה, גבירותיי ורבותיי, יש לה שם מעט מסתורי. ואני שרגיל לשמות כמו התרנגולים או גשר הירקון או טריו ערבה, שמות מאוד מאוד ארץ ישראלים, קצת תוהה לשם. איפה הילד? כאילו שמסתתר מאחורי זה איזה סיפור מדהים או מפחיד או משהו. למה איפה הילד? למה? טוב, זו שאלה שעולה תכופות ברעיונות איתנו, ולא מסתתר פשוט כלום מאחורי השם. אתה רואה, אמרתי לך. זה לא קשור לאיזה מתופף שהיה פעם? שום דבר. התפוצץ. טוב, אוקיי. מי אתם ומה אתם עושים בלהקה ולמה ואיפה? זה אסף, שהוא גיטריסט, כותב חומר ושר. אני חמי, אני בסיסט. שר וגם כותב חומר. ויש עוד שניים בלהקה ש... אופיר שמנגן גיטרה ושר, ואסף שמתופף. אתם מקיבוץ, נכון? נכון. הוא רצה לשאול... שלושה רבעים מהלהקה. אתם מופיעים לבני הקיבוצים? בין היתר, בין השאר. זאת אומרת, אתם אוהבים את החומר הזה? בהחלט. טוב, אני גאה בכם. יש איזו תדמית ללהקות שמופיעות במועדונים בתל אביב, שהן תל אביביות ועירוניות מאוד מבחינת המוזיקה. אנחנו עושים מוזיקה ישראלית. אתם שרים בעברית? בתל אביבית, בטח. והנושאים הם גם כן ישראלים. קשרים למהדרין. טוב, אנחנו מאחלים לכם הרבה הצלחה. תודה. כל טוב. אנחנו נראה את להקת איפה הילד בשיר שנקרא אחד אלוהים. נכון? נכון. אחד אלוהים, איפה הילד. זה מהגדה? פסח, לא.